היי, גם אתם מאמני כדורשת ולפעמים אתם נתקעים בלי רעיונות לתרגילים לפני אימונים? או שאתם סתם מחפשים איזשהו תרגיל נחמד ללמד את הקבוצה שלכם? היום אני אראה לכם אתר אינטרנט שבו תוכלו למצוא את כל הפתרונות האלה שאתם נתקעים בלי רעיונות. ואם אתן שחקניות כדורשת, תרגישו חופשי לשתף את המאמן או המאמנת שלכם בווידאו הזה. הנה מתחילים. שלום שוב, למי שחדש פה אני לוני, וכאן בערוץ אתם יכולים לקבל טיפים, רעיונות, צילומי תרגילים, צילומי משחקים ועוד כמה חומרים שיכולים לעזור לכם גם כמאמנים, גם כשחקניות ובכלל את כל מי שמעניין אותו ענף הכדורשת. היום אני אראה לכם אתר אינטרנט מאוד נחמד, מאוד שימושי, שגם אני משתמש בו כבר כמה שנים, שבו תוכלו למצוא רעיונות, הצעות לתרגילים, כל מיני דברים שיכולים לעזור לכם בזמן האימונים, בזמן פעילויות וגם כהכנה למשחקים, הכל בהתאם למה שתצטרכו. אז הנה, בואו ניגש ישר לעניינים. טוב, אז ניגש קודם כל לגוגל, נחפש את אתר ג'ס ווליבול. ניכנס אליו ונגיע אל האתר. כמו שאתם רואים, מדובר באתר שהנושא שלו הוא כדורעף, אבל מאחר והכדורשת הוא נגזרת של הכדורעף, אז לא אמורה להיות לנו שום בעיה להמיר ולהתאים את התרגילים והדברים שמופיעים פה לענף שלנו. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתרכז בארבעת הלחצנים האלה שמופיעים כאן בשורה השנייה העליונה. נעבור אחד אחד כדי שתראו איך אפשר לנצל את המידע שפה לטובת האימונים והפעילויות. הלחצן הראשון שניגש אליו זה Animated Drills. יש לנו כאן את התפריט השמאלי בפינה למעלה, נפתח אותו. יש לנו כאן כמה אפשרויות של כותרות ונושאים שונים. ניגש לדוגמה לפסינג, מסירה. פה בתת קטגוריה נפתח את הגלילה ויהיו לנו עוד תתי נושאים שאפשר מתוכם לבחור את התרגיל המבוקש. כפי שניתן לראות, יש לנו כאן את המסך עם התרגיל שעוד מעט נפעיל אותו ותוכלו לראות איך זה עובד. לצד ימין של התרגיל יש לנו את הפירוט באנגלית. מי שמתקשה באנגלית תמיד יכול להשתמש בגוגל טרנסלייט, התרגום של גוגל, וכך להבין את התרגיל יותר טוב. בלחיצה על כפתור פליי אנחנו בעצם רואים את התרגיל בתנועה, ולפעמים גם תוך כדי צפייה אפשר להבין את זה הרבה יותר טוב והרבה יותר מהר מאשר בקריאה באנגלית, כל אחד שיבחר איך שנוח לו. שוב, לוחצים פליי. במקרה הזה מדובר בתרגיל לשחקניות בתפיסת כדור קרוב, במרחק בינוני מהרשת ובמרחק רחוק מהרשת, תרגול תנועה אלכסונית עם הרגליים ולרוחב המגרש וכדומה. כל אחד יכול מפה לפתח ולשדרג את התרגיל כפי שהוא רוצה. פה ניקח תרגיל נוסף, פה נראה דוגמה סרב, גם פה תתי נושאים שונים. בואו ניקח את התרגיל הזה. פה מדובר על תרגיל לטובת מקום פתיחה, פגיעה בקונוסים בארבע פינות. זה בעצם גם סוג של תחרות בין שתי קבוצות שעומדות בצדדים מנוגדים של המגרש, לראות מי מפיל יותר מהר את הקונוסים. גם תחרות, גם תרגול של מכה פתיחה לכיוון הפינות. בואו נראה איך זה עובד. ממש נחמד, כל פעם אפשר לבחור קונוס אחר. בהחלט תרגיל נחמד, מקורי, ויכול להיות טוב בכל הרמות. הלחצן השני שניגש אליו זה Animated Plays, בעצם מהלכים מונפשים. גם פה נפתח את התפריט השמאלי. אין כל כך הרבה אפשרויות בלחצן הזה, אבל לא נורא. גם פה תתי נושאים, נבחר את זה לדוגמה. זה בעצם מהלך התקפה של קבלת כדור, מסירה לשחקנית השנייה על הרשת שמוסרת למתקיפה. ויש לנו אחרי זה גם את החיפוי של השחקניות בקו הקדמי, ועוד שתי שחקניות שסוגרות את שאר המגרש מאחור. יש פה שוב את הפירוט הקצר בצד ימין של התרגיל שאפשר לראות, או בעזרת התרגום של גוגל, כל אחד לפי מה שנוח לו. בואו נראה עוד אפשרות. עם שחקנית מתקיפה מהאמצע, גם פה קבלה, מסירה לשחקנית השנייה, מנחיתה מהאמצע, חיפוי מאחוריה, ושתי שחקניות שבחלק האחורי. גם נחמד מאוד, ואפשר לפתח את זה לכל מיני כיוונים. אפשר גם להציב גם קבוצה שתעשה הגנה, או שחקנית שתעשה הגנה בצד השני של הרשת. כל אחד שיבדוק איך הוא יכול לנצל את מרב השחקניות לפעילות בו זמנית. הלחצן השלישי, Play of the Week, מהלך השבוע. זה בעצם דף שמרכז מהלכים נבחרים מהאתר, ושאנשים העלו לפה בתחום הכדורעף שוב, אבל כל אחד יעשה את ההתאמות לכדורשת.
בואו נראה מה יש לנו פה בתפריט השמאלי. בואו נלך על בלוקינג, חסימה, נראה מה האפשרויות פה. בואו נעשה את זה, ללמוד לזוז בחסימה. תרגיל גם פשוט ונחמד שאפשר לשדרג ולשפר כל אחד לפי מה שהוא יבחר. טור אחד אמצעי של שחקניות, פה עומדת חוסמת בצד ימין, פה חוסמת בצד שמאל, מולם מאמן ושחקנית או שתי שחקניות שינחיתו. אפשר גם להעמיד פה מאחוריהם טורים של שחקניות שכל אחת תנחית בתורה, תלוי כמה שחקניות יש לכם בקבוצה, העיקר שלא יחסרו שחקניות. בואו נעשה פליי. אוקיי, די פשוט להבין, שחקנית יוצאת מטור, מצטרפת או ימינה או שמאלה בתנועה צידית לחסימה זוגית מול השחקנית או המאמן שמולם, והמטרה היא כמובן לנוע בחסימה כמו שצריך, ובשאיפה לחסום את הכדורים כמו שצריך כמה שיותר. שוב, יש לנו פה את הפירוט בצד ימין, למי שיתקשה, מוזמנים להיעזר בזה, ולפעמים בעזרת הוידאו אפשר להבין הרבה יותר מהר והרבה יותר בקלות. בואו נראה עוד איזה אפשרות יש לנו פה. קבלה של סרב. בואו נשאר באפשרות הראשונה. נעשה פה פליי. תרגיל נחמד ופשוט, 3 שחקניות מול 3 שחקניות בצד השני. שחקנית שמקבלת כדור על הרשת, כל שחקנית מוציאה בתורה את הכדור, מעבירה לשחקנית של הרשת שמנחיתה, וגם כאן אפשר לשדרג את התרגיל, להציב בצד הנגדי שחקנית חוסמת, שחקנית תופסת באזור קו ה3 את ההנחתות, כמה שחקניות, כל אחד שיבחר איך שהוא רוצה, וכמובן שהשחקניות שמוציאות פה מכה פתיחה יכולות לעמוד גם מאחורי קו ה9 על מנת לתרגל גם את מכת הפתיחה בצורה הטובה ביותר, ואז הרווחתם תרגול עמדות גם במכת הפתיחה, גם בקבלה וגם בהנחתה, ואם תבחרו בו גם לשים שחקניות הגנה, אז בכלל הפכתם את זה לתרגיל מושלם. אוקיי, הבנו את הרעיון, והלחצן האחרון פה למעלה, זה בעצם כל התרגילים שהופיעו לנו באזור הזה בצורה מונפשת, יופיעו לנו כאן בצורה סטטית. אז אם נבחר שוב את התרגיל הראשון שראינו מקודם, פסינג 10, 20, 30, עם השחקנית שקיבלה כדור קרוב והחזירה, כדור בינוני וכדור רחוק. אז יש לנו את זה כאן בצורה סטטית, עם הפירוט אנגלית. ניתן דוגמה אם אתם רוצים לתרגם משפט באנגלית, פשוט לסמן אותו, לעשות העתק, ולהדביק אותו בגוגל טרנסלייט, ויש לכם פה את התרגום, שבדרך כלל יהיה די קרוב לתרגום האמיתי, או הגדר יד למספר מסירות טובות, נותן לנו מענה די טוב למשפט באנגלית. יכול להיות שפה ושם יהיו לכם הבדלים, אבל את הרעיון תבינו, אני מקווה. בואו נחזור לפה, נראה שוב את התרגיל השני שהיה לנו. אוקיי, היה לנו פה לדוגמה את התרגיל של המכה פתיחה, קבלה, מסירה למנחיתה. על אותו עיקרון יש לכם את זה פה. התרגיל עם הקונוסים גם, על אותו עיקרון, זוכרים, קבוצה מוציאה מכה פתיחה, מנסה לפגוע בקונוסים בפינות, כל אחת בתורה, ומעין סוג של תחרות, הקבוצה הראשונה שמפילה את כל הקונוסים במכה פתיחה, מנצחת. וכך, כל שאר התרגילים והדברים באתר תוכלו לעבור עליהם, לבחור מה שמתאים לכם, ולהתאים את זה לצרכי הקבוצה, לאימונים, לפעילויות, למחנות האימון. זהו, נקווה שזה ייתן לכם פתרון קצת יותר מעשי, מגוון ויצירתי לדברים שעשיתם עד עכשיו או כהשלמה, כל אחד לפי בחירתו. אז הנה, עברנו על כמה דוגמאות בסיסיות מתוך האתר, ואני מקווה שקיבלתם את הכיוון הכללי איך להשתמש בו לצורך האימונים והפעילויות הבאות שלכם בכדורשת. מאיפה אתם לוקחים את הרעיונות וההשראה לאימונים והמשחקים? תרשמו לי כאן למטה בתגובות, ואני אעבור על התשובות שלכם אחר. במידה ונהניתם מהסרטון, אני אשמח שתעשו לייק ממש כאן מתחתיו. ואם תרצו לקבל עדכונים על החומרים הבאים שאני אעלה כאן בערוץ, אל תשכחו להירשם בלחיצה על הכפתור האדום ועל סימן הפעמון. ועד הוידאו הבא, נתראה.